דוקטור רוני מגידוב, שמואל ב', פרק א'. בחלקו השני של שמואל ב', א', קינתו הידועה של דוד על שאול ויונתן. זוהי קינה שהיא חלק מהאתוס הציוני. אנחנו מתייחסים אליה בהוד רוממות. היא נקראת בטקסי יום הזיכרון והיא נלמדה, ובחלק מבתי הספר עדיין נלמדת בעל פה. אני מבקשת לשאול על הקינה שאלה הנשמעת מערערת. האם הקינה כנה? כן. נראה שקשה להתחמק מהשאלה לאור הפסוקים הרבים בה המוקדשים לשאול, ולאור יחסיו המורכבים של דוד עם שאול. ראשית, עם מות שאול נסללת הדרך של דוד למלוכה, ואומנם כבר בתחילת פרק ב', בפרק הבא, מושכים בני יהודה את דוד למלך עליהם. שנית, לא רק מעמדו הפוליטי של דוד הוא המניע לשאלה על כנותה של הקינה, אלא גם מערכת היחסים שבין שאול לדוד. בשמואל א' כז' אחד אנחנו קוראים, ויאמר דוד אל ליבו, אתה אספה יום אחד ביד שאול, כלומר יהיה לי סוף יום אחד ביד שאול, אין לי טוב כי ימלט ימלט אל ארץ פלישתים, ונואש ממני שאול לבקשני עוד בכל גבול ישראל, ונמלטתי מידו. ברור אם כן שדוד פחד משאול. ונאלץ להימלט ממנו. כמה צער ואבל עליו הוא כבר יכול להרגיש עם מותו. ראוי לפתוח את הדיון בפסוק הראשון של הקינה. מה זה הצבי ישראל על במותיך חלל? כל מילה מובנת, אבל מה המשמעות המשפט? הצבי הוא המובחר, הטוב שבישראל, שנפל או נפלו על הבמות המקומות הגבוהים הרי גלבוע. אם כך המובחרים שבישראל, או המובחר שבהם, נפלו חלל על ההרים. פירוש זה הוא המקובל ביותר, ומבוסס מבוסס על חילופי ההגאים צדיק וטית. צבי הוא טוב. חילופים שאנחנו מכירים למשל בין קיץ וקייט. הקייט בארמית הוא הקיץ בעברית, שהפכה את המילה קייט לשם נרדף לנופש, שאליו אנחנו בדרך כלל יוצאים בקיץ. ואת הקייטנה למקום הנופש של הילדים. אם היינו דבקים בהיגוי העברי, היינו קוראים קייצנה בצדיק. גם כינויה של ארץ ישראל, ארץ הצבי, מקורו, מקורו באותה משמעות של צבי הוא טוב, מובחר. הצבי הוא אם כן הטוב, והה הפותחת את הקינה היא ה הידיעה. בתשס"ז פרסם הגיאולוג צבי מוצן, מאמר על קינת דוד בכתב העת בית מקרא. הוא טען שיש להבין את חלקה הראשון והעיקרי של הקינה כתמיהה וכביקורת של דוד על שאול. אם מה שביקש דוד בדבריו זה, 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 זה ללמד את בני יהודה קשת, ככתוב בפסוק 18, הרי שבקינה ביטוי לכישלונו של שאול להיות המצביא. הביקורת היא גם רמז עבה לצורך בחילופי הנהגה, ובמוכנות של דוד להוביל עתה. את המשפט הפותח את הקינה מבין מוצן כתמיהה. ההי היא ההי השאלה, האם ישראל הוא צבי חיה פחדנית שמנוסתה מהירה, שעתה הם חללים על הרי הגלבוע? פסוק אחר פסוק מפרש כך מוצן. למשל, פסוק עשרים, אל תגידו בגת, אל תבשרו בחוצות אשקלון, פן תשמחנה בנות פלשתים, פן תעלוזנה בנות הערלים, לפי מוצן, דוד מבקש לא לבשר על המפלה המבישה בערי הפלישתים, אבל בעצם קינתו הוא מבשר את הביזיון, ומדגיש את בושת התבוסה. אף השבח והבכי רומזים לביקורת. בנות ישראל אל שאול בחנה, המלבישכם שנים עדנים, המעלה עדי זהב על לבושכם, לבושכן, פסוק 24. על פי הפירוש המקובל, תקופת מלכות שאול אפשרה רוגע ושפע. ולפי מוצן, האם זהו השבח הראוי למלך שהוביל את עמו בשדה הקרב ונפל במלחמה? ואף נראה כי ההמשך עוד מבליט את הפער בין שאול המלביש את הנשים ומקשתן לבין כישלונו כלוחם. איך נפלו גיבורים בתוך המלחמה, כך הפסוק הבא. ובפסוק 21, פסוק כא, כי שם נגאל מגן גיבורים, מגן שאול, בלי משיח בשמן. בפירוש המקובל, משמעותו, מגנו של שאול נגאל בדם, והוא לא יימשך עוד בשמן. בשמן. יש כאן הבעת צער וכאב על שמגנו של שאול נותר מרוח בדם ומיותם. מוצן מפרש את הפסוק כדרכו בביקורת. יש כאן תיאור של גודל התבוסה, באמצעות המגן המוזנח שלא נמשך בשמן. משיכת המגן בשמן גורמת לחיצים, ושאר כלי הנשק המכים בו להחליק עליו. כך מובע כישלונו של שאול בהגנת הלוחמים. אם הפירוש המבקר נראה קיצוני מאוד, ראוי להזכיר כי שני משוררים עבריים כבר קיימו שיח דומה על הקינה הידועה. הראשון הוא נתן אלתרמן בשירו "הנה תמו יום קרב וארבו". השיר פותח ומציג את הרקע של התבוסה על הרי גלבוע, ואלה ארבע הראשונות, השורות הראשונות של השיר. הנה תמו יום קרב וארבו המלא זעקת מנוסה. את המלך נפל על חרבו, וגלבוע לבש תבוסה. ובהמשך מתאר השיר רץ המגיע לאם שכולה ומספר לה, ואני קוראת בדילוגים: בהבריק על הרים אור יום, בהרץ אל מפתן אמו, ובנופלו לרגלי דום, את רגליה כיסה דמו. והוא מבשר לה, והיא מדברת אליו, ודברה אליו, קומה בני, מנידמה חשכו עיניו, ויספר לה יום קרב וארבו, איך המלך נפל על חרבו. והשיר מסתיים באמירתה של האם, את המלך פקד הדין, אך יורש לו יקום עד עת. כי עלי אדמתו השעין את חרבו שעליה מת, כה דיברה וקולה הרעיד, וייחן וישמע דוד. את השיר כתב אלתרמן על רקע מלחמת השחרור. במהלך מלחמה זו נפל אחוז מאוכלוסיית היישוב העברי, כששת אלפים איש מתוך יישוב של שש מאות אלף. השיר מבטא את הכאב והאובדן בצד הצורך בהתחזקות היישוב. ולהמשך המאבק והחתירה לכינון מדינת ישראל. צורך זה מתואר בשיר כדרבון כואב ונחוש. את ההכרח להמשיך במאבק על הקיום מתוך האובדן והשכול, מביע אלתרמן דרך סיפורו של שאול, דרך סיפור מותו של שאול ותפקידו של דוד, לאחר ששאול נפל על חרבו. דוד הוא שיירש את המלוכה, והוא שיקים את העם. מלכותו נתפסת כלקיחת אחריות וכהתגייסות של מי שיש לו הנכונות והיכולת להנהיג. דווקא בשעה של תבוסה ומשבר, נרתם דוד להנהגת העם כדי להובילו ממפלה לתקומה. לעומת אלתרמן, נתן זך בשירו "השיר על אחי יונתן" מ-1960, כותב, ואני שוב קוראת בדילוגים, השיר על אחי יונתן: "צר לי עליך, אחי יונתן, צר לי על אחי יהונתן הקטן, אחי יהונתן הקטן. כוננו נשים על אחי יהונתן, צר לי על יהונתן הקטן, כשאלה אני במדרגות הגבוהות עוד אזכור את אחי יהונתן בדמעות. נתן זך רואה בדוד מי שיכול עתה לעלות במע... במעלה המדרגות אל המלוכה. מות יהונתן בן שאול, הנסיך יורש העצר, אפשר את עלייתו לכס המלכות ביתר קלות. והלומדים מוזמנים לקרוא על שירי המקרא בשירה העברית החדשה, בספרה של מלכה שקד, לנצח הנגנך, חלק האונתולוגיה וחלק העיון. אני מניחה שחלק מלומדי 929 יעדיפו את הפירוש המקובל לקינת דוד. ועם זאת, נדמה לי שברור לגמרי שיחסו של דוד אל שאול בקינה שונה מיחסו אל יהונתן. אם על שאול דוד מקונן דרך בנות הפלישתים, הרי הגלבוע, כלי הנשק וכיוצא בזה, הכינה לי יהונתן רגשית מאוד, והוא פונה אל המת באופן ישיר, כך בפסוק 26, צר לי עליך, אחי יהונתן, נעמת לי מאוד, נפלאתה אהבתך לי מאהבת נשים. <אז> על פי הפירוש המקובל, מהלל דוד את גבורת שאול ואת פועלו למען ישראל. אולם, וכאן אפילו מוצן מסכים, את התבטאויותיו האישיות של דוד, הקשות למבע ולחשיפה, הוא שומר לרגע השיא שלקראת של סוף השירה. תחושות האובדן האישי והכאב אינן מוסבות על שאול, אלא מופנות ליונתן. על פי הבנה זו של הקינה, יש בה ביטוי לרגשות כנים של דוד, צער על מות שאול ותבוסת ישראל, בצד תחושת אובדן קשה, אלא שביטויה של תחושת האובדן האישי אינה מופנ... אינה, איננה מופנית כלפי שאול, שיחסי דוד עמו מורכבים, כי אם כלפי ידידו ורעו של המקונן, יהונתן. נדמה לי שדווקא בגלל זה, הקינה כנה.